האוכל לא היה רב מלכתחילה, אבל ככל שעבר הזמן, האוכל הלך ופחת. זה תנאים כמעט של רעב, אפשר להגיד. וככל שהזמן עובר, הנזק הולך וגדל, והיכולות של הגוף לשרוד את זה הולכות וקטנות. סכנת חיים, וזה מעבר, מחוץ לסכנת חיים, זה סכנה נפשית. חייבים להוציא אותם מיד ולעשות הכל כדי שזה יקרה.